חי בקצב משלי, כתבה ריקי זקן. אני חי לי, חי לי, בקצב משלי, קופץ לתוכו, שר שיר. אני חי לי, חי לי, בתוך תווים, בתוך מקצבים, גבוהים ונמוכים. אני חי לי בזמר, אני שלח לכל עבר. אני חי לי, חי לי, בקצב משלי. צליל גבוה, צליל נמוך, צליל מכוון, הצליל משוחרר כשאני שר. אני חי לי בתוך ציור שציירתי, קופץ לתוכו, מוצא חברים. מנגנים ושרים, אני חי בין חברים רוקדים. ואני חי לי, חי לי, בקצב משלי.